אנחנו עכשיו נמצאים ערב ראש חודש אלול, שזה החודש שאנחנו באים בסליחות ותחנונים. יש שואלים למה אומרים סליחות בשמחה, בשירה. התשובה היא כי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו יותר מה שאנחנו אוהבים אותו. הוכחה ביציאת מצרים, שם אנחנו לא האמנו שאנחנו רואים להיגאל, לא האמנו, אפילו לא הכנו אוכל, אבל הוא האמין בנו יותר ממה שאנחנו מאמינים בעצמנו. גם בבית שני עם ישראל לא האמין שהוא ראוי, אמר מה אחרי מה שחורבן הבית, אחרי מה שעשינו, אין סיכוי. והקדוש ברוך הוא האמין בנו יותר. גם בדור הזה השם מאמין בנו, מאמין בך, מאמין בכל אחד ואחד יותר ממה שתאמין בעצמך. הוא יודע, הוא יודע יותר טוב ממך שאתה צדיק, קדוש, טהור, עמך כולם צדיקים, נשמה שפתת בי טהורה. אומר לך שוב, שוב אליי, שוב ובנים שבבים, שובו אליי ואשובה אליכם. הלוואי נזכה באמת לאהוב אחד את השני כמו שהשם אוהב אותנו.